התכלית זה שאדם יזכה להרגיש את האור של התורה. רבי נתן כותב בספר עלים לתרופה במכתב שיניין ד', הוא אומר דבר גדול מאוד. הוא אומר, אם אדם יזכה להתחבר עם הנקודה הזאת שכל הזמן להרגיש שהתורה חדשה בעיניו, על ידי זה רבי נתן אומר, אפילו אדם עבר 1,000,000 פעמים על כל התורה, ולא רק בגלגול הזה, אלא בעשרות ומאות גלגולים, רבי נתן אומר, על ידי זה מתכפרים לו כל הבנותיו ויזכה לתיקון השלם. כשאדם פתאום מרגיש את האור של התורה, הוא מרגיש כזאת שמחה, כזאת חיות, כזאת התלהבות, מאיפה זה נמשך? מה גרם לבן אדם להרגיש פתאום את החיות הזאת, את ההתעוררות הזאת? המקובלים אומרים שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את נשמות ישראל, ונשמות ישראל היו נקראים בסוד השעשועים העליונים, בסוד הייחוד העליון. התענוג שכל נשמה יהודית קיבלה לפני בריאת העולם, זה גדול פי אין סוף מכל תענוגי העולם הזה. זה עד שיום אחד, הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? אנחנו לא יודעים את זה. הגמרא אומרת, אי הוא לא חזלה, מזלה חזלה. הוא לא יודע את זה, אבל הנשמה שלו יודעת. יום אחד הקדוש ברוך הוא שולח לנו ניצוץ אחד מהייחוד העליון שהיה לפני בריאת העולם. העבודה שלנו זה מדי פעם בפעם להמשיך עוד הערה מהמקום הזה. כי הרמח"ל כותב שכל מה שבאנו לעולם זה לחזור אל המדרגה שהייתה מלפני בריאת העולם. זה נקרא היה, הווה ויהיה. מה שהיה הוא שיהיה, שאנחנו נחזור אל המקום שהיה מלפני בריאת העולם. זה נקרא היה, הווה ויהיה. היה התענוג הזה לפני בריאת העולם, ויהיה בסוף, בסוף כל הדרכים. העבודה שלנו זה לחזור אל המקום הזה ולהרגיש את ההתחדשות הזאת, כי ברגע שאנחנו מקבלים את זה, אז הנשמה שלנו מקבלת אין סוף אור, אין סוף שמחה וחיות והתעוררות. אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו זוכים לחזור מדי פעם בפעם להאיר בתוכנו את הנקודה הזאת. הדבר ראשון, עצה ראשונה זה, כמו שאמרנו, זה ההתחברות עם הצדיקים שגילו שיש כזאת דרך. זה הדרך של רבנו. ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם רבנו, רבנו אמר, אני פלא ונשמתי פלא גדול, וכל העניין שלי זה לחדש את הנשמות שנפלו מאלפים של שנה. הנשמה של רבנו בא לעולם להאיר בנו את הנקודה הזאת. יסוד מאוד גדול בהתחברות והתקשרות עם הצדיק, זה נקרא שזוכים להאיר בלב אהבה, אהבת הצדיק. זה דבר מאוד גדול, שאדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק, כמו שהזכרנו בעבר, שברגע שאנחנו מרגישים אהבה לצדיק, הצדיק זה נשמה, גם הצדיקים הנפטרים, גם הצדיקים החיים, זה כבר נשמה. ברגע שאנחנו מרגישים אהבה לצדיק, אז אומר רבנו ארי הקדוש בשאר הגלגולים, הנשמה של הצדיק מתעברת בנו. מה הכוונה מתעברת בנו? אנחנו מתחילים להרגיש חיות חדשה, אור חדש, שמחה חדשה, משהו חדש, זה הכל הנשמה של הצדיק שמתעברת בנו. אז אומר רבנו ארי הקדוש, כשאדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק, זה מעלה גדולה מאוד. וצריך לבקש את זה, השם תעזור לי לאהוב את כל הצדיקים האמיתיים ובפרט את רבנו. כל מה שזכינו בכלל להתעורר הדור שלנו זה שרבנו פשוט בא והתחיל לשלוח לנו הערות בתוך הנשמה. הנשמה של הצדיק התעברה בנו, כי כל הרצון, כל העניין של הצדיקים זה להחזיר אותנו בחזרה לקדוש ברוך הוא, לקרב אותנו בחזרה לקדוש ברוך הוא. כל זה כלול במשפט אחד שאמר רבי שמעון בר יוחאי. באי חיבורה איפכון מגלותה. בחיבור הזה, כוונה לזוהר הקדוש, יצאו מהגלות.
הגלות זה שאדם לא מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, והגאולה הפרטית, וגם היא תהיה הגאולה הכללית, שהקדוש ברוך הוא מאיר בתוך הלב של האדם היהודי. ברגע שהקדוש ברוך הוא מאיר בתוך הלב שלנו, צריך לדעת שאנחנו בגאולה. מה זה משיח בן דוד? משיח בן דוד זה שמחה, חיות והתעוררות ואהבת השם, זה נקרא משיח בן דוד, האור של משיח בן דוד. אז הרבי שמעון בר יוחאי אמר, מה זה נקרא פנימיות התורה? ללמוד את פנימיות התורה זה ללמוד את התורה שמירה לנו בתוך הלב. הלב זה נקרא פנימיות. זה לא דווקא ללמוד סודות התורה. אדם יכול ללמוד משנה, וזה נקרא שהוא לומד פנימיות התורה, למה? כי הוא מרגיש שמחה ואהבת השם מהלימוד של המשנה. אדם יכול ללמוד כתבי הארי וללמוד חיצוניות התורה, כי הוא לא מרגיש שום דבר בלב. הלב שלנו זה נקרא פנימיות התורה. רבי שמעון אמר, בזה החיבור שמתחברים עם הצדיק האמת, יצאו מן הגלות. זה נקרא בעי חיבור היפקון מגלותה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.